ליגת הבורסה לניירות ערך. שחקנים והצוות השיפוט עושים עכשיו את דרכם מהמנהרה לעבר אמצע המגרש. תאמינו או לא, אבל מכבי תל אביב לא שיחקה בליגה חודש ו4 ימים. שלושת משחקי הליגה האחרונים שלה היו בחוץ, והיא חוזרת לבלומפילד כאמור אחרי חודש ו4 ימים, במטרה אולי להשיג ניצחון ביתי ראשון העונה. עדיין אין למכבי תל אביב ניצחון ביתי העונה בליגה, ואני משוכנע שהפועל כפר סבא תעשה כמיטב יכולתה כדי להקשות את זה עליה, על מכבי תל אביב. כפר סבא היא הקבוצה היחידה בליגה שעדיין לא כבשה בחוץ. עכשיו גם זה הולך יחד עם מכבי ועם ביטון. והנה מגיע כהן עם הכדור שפוגע בעמוד. בסופו של דבר עשה בחוכמה פשיץ' שלא הלך אל הכדור והשאיר אותו לכהן, כי הייתה שם אפשרות שהוא יהיה בנבדל, אבל בסופו של דבר לכדור של כהן הוא נותן המשכיות רק אל העמוד. גנדיל שם, פרץ שם, וזלמנוביץ' מצליח לשנות כיוון ברגע האחרון כדי למנוע הפתעות. הנה מכניס את הכדור לביטון, גנדיל, והכדור הזה הולך למשקוף. פרץ פספס את הכדור, אבל יונתן כהן הוריד אותו יפה ושלח בומבה. המשקוף עד עכשיו מתנדנד. אין כאן נבדל, ויש כאן שער נהדר. יופי של התקפה, ופשיץ' הולך להגיד תודה ליונתן כהן. התנועה של יונתן כהן לאורך קו שמאל, צריך ללמוד אותה בכל אימון. תכף תראו איך הוא מקבל את הכדור, עושה תנועה, מקבל ונותן נפלא. פשיץ' מעלה את מכבי ל-1-0. כדאי לכם לחכות, יהיה מעניין בהפסקה. טל בן חיים, יונתן כהן חושב על מסירה ומבשל עוד אחד. 2-0 של ביטון, 2 בישולים של יונתן כהן, ומכבי תל אביב עם 2-0. אפשר לומר, אחרי שמכבי תל אביב עשתה לנו סימנים ביום חמישי, מכבי תל אביב חזרה היום לליגה. והנה שלישי של מכבי תל אביב. ומי עושה את זה הפעם? בכבודו בעצמו, יונתן כהן. 2 בישולים ושער אחד. במכבי תל אביב ב-3-0 קליל על הקבוצה שאימה להפתיע אותה כפי שעשתה נגד מכבי חיפה. יונתן כהן, סבורית, זה הולך חוצה. אז קודם כל נעדכן באמת שמתן חוזז ואיתי שכטר הם אלה שייכנסו. שני השחקנים שיפנו את מקומם הם אלכסנדר פשיץ' וגם דן ביטון. נשדד. לגמרי לא מהגרועות בליגה. הנה שכטר יקבל צהוב. שיזכרו שהוא היה פה. לקמן רוצה את הכדור, אז הולך פנימה לשכטר. הוא שכטר עם צהוב ועם אדום. לא מאמין. עכשיו הוא ממש נכנס לסטטיסטיקה. כרטיס אדום לשכטר. הוא בעצמו לא מאמין. למה הגלישה הזאת? היה בשוער. אולי זה חסר משמעות מבחינת המשחק, גם מבחינת מכבי תל אביב, אבל סמלי מאוד מבחינת שכטר וחבל. חסר משמעות מבחינת המשחק, אבל בתקופה שמכבי תל אביב זקוקה לכל שחקן, זה קצת חסר אחריות. קצת הרבה. אנחנו רואים את הצהוב השני, הצהוב הראשון לתפיסה
פה איזה גלישה עם שתי רגליים, שמע, זה אפילו יכול להיות אדום ישיר. בתוך הבטן של השוער, תסתכל. הופה, ממשיך עם שתי הרגליים לתוך הבטן של זלמנוביץ'. ניצחון ליגה שלישי רצוף למכבי תל אביב, שתצא במצב רוח טוב מאוד למשחק בקרבאח ביום חמישי.